אנחנו מתחילים פרק חדש שעוסק בפונקציות מעריכיות, אקספוננציאליות, ובפונקציות לוגריתמיות. נושא לא מאוד מסובך, משום מה הרבה פעמים מאוד מפחיד לחלק מהחבר'ה, וזה לא מוצדק. כלומר, בואו נתחיל אותו בגישה חיובית ונראה שזה באמת לא קשה מאוד. והאמת היא שהקליפ הראשון אני רוצה בעיקר לעשות קצת חזרה ואישור קו על דברים שראינו, ואז הטוויסט שמוביל לפרק הזה. אז אנחנו דיברנו כבר על מה זה A בחזקת N. A בחזקת N. אז לדבר כזה אנחנו קוראים חזקה, נכון? זה נקרא חזקה. ל-A שיושב למטה אנחנו קוראים בסיס החזקה. ול-N שיושב למטה אנחנו קוראים המעריך. בסדר? זה מונחים שכולם יודעים, נכון? עכשיו, כשה-N הזה הוא טבעי, עבור N טבעי, N טבעי זה 1, 2, 3, 4, 5, מה שכתוב פה זה פשוט A כפול A כפול A כפול A N פעמים. זה סימון לדבר הזה. מסכימים? אוקיי. עכשיו, שדיברנו בפרק שדיברנו על פולינומים ושורשים ופונקציות רציונליות, הרחבנו את ההגדרה הזאת של חזקות, אז דיברנו גם על חזקות רציונליות. כלומר, שהחזקה, שמה שיושב במעריך, הוא לאו דווקא מספר טבעי. אז אני אזכיר לכם. הגדרנו למשל, מה זה A בחזקת 1 חלקי N. A בחזקת 1 חלקי N, זה היה פשוט שורש N של A. זוכרים את זה? אוקיי? עכשיו אני אוסיף פה ישר את המגבלות שנכנסו לנו, כדי שהכל יהיה מוגדר. אז A היה חיובי, ו-M ו-N שיופיעו עדיין היו מספרים טבעיים, שייכים לטבעיים. N עם רגל כפולה זה הטבעיים. אז A בחזקת 1 חלקי N זה שורש N של A. A בחזקת מינוס 1, אז עכשיו פה זה מספר שלילי בכלל, זה 1 חלקי A. בסדר? כולם זוכרים? כולם... אוקיי, יופי. A בחזקת M חלקי N, כשפה יושב מנה של שני טבעיים, כלומר רציונלי חיובי, אמרנו שזה כמו לכתוב A בחזקת M, ולזה לעשות 1 חלקי N, נכון? כלומר, A בחזקת M, M עכשיו הוא טבעי, אז זה A כפול עצמו M פעמים, וזה לקחת שורש N שלו, אז את זה אפשר גם לכתוב שורש N של A בחזקת M. בסדר? אז גם את זה אנחנו יודעים. אנחנו יודעים מה זה להגיד A בחזקת מינוס N, לאו דווקא מינוס 1, זה פשוט 1 חלקי A בחזקת N, נכון? ואז אני יודע גם להגיד מה זה A בחזקת מינוס M חלקי N, אז M חלקי N, אני עדיין מתייחס להם כחיוביים, אז אני שם מינוס, אז עכשיו אני מקבל רציונלי שלילי, מינוס שבר של שני שלמים. אז A בחזקת מינוס M חלקי N זה 1 חלקי A בחזקת M חלקי N. כשזה, זה זה. אוקיי? אז את כל הדברים האלה אתם אמורים כבר להכיר ולהרגיש איתם די בנוח, די בנוח. ראינו גם כל מיני כללים. אז אני אכתוב, ראינו גם כללים. כללים. כמו... למשל, אם אני עושה מכפיל AB ומעלה בחזקת R, עכשיו R זה איזשהו רציונלי, איזשהו M חלקי N, עם או בלי סימן מינוס, אז אני יודע שזה A ב-R, B ב-R. אז נכתוב את זה. A ו-B חיוביים, R, טוב, יהיה תכף גם S, עכשיו הם רציונליים. הם M חלקי N'ים כאלה. אוקיי? אז ראינו את הכלל הזה, ראינו שאם אני עושה A ב-R כפול A ב-S, זה A ב-R ועוד S. נכון?
A ב-R בחזקת S זה A ב-R כפול S, ועוד, ראינו עוד, אני לא אמנה את כולם. אז כל זה היה, כל זה היה, אני ממש אכתוב מה שאני הולך להגיד עכשיו, כל הדיון בחזקות רציונליות היה בפרק שעסק בפונקציות מאוד מסוימות, בפולינומים, בשורשים ובפונקציות רציונליות. כל הדיון היה מתוך מחשבה על על A כמשתנה. הרבה פעמים כתבנו במקום ה-A הזה כתבנו X, נכון? על A כמשתנה, ועל המעריך כקבוע. למשל, דיברנו על X בריבוע. מה שהבסיס הוא היה המשתנה, והמעריך היה מספר קבוע, 2. זה דוגמה לפולינום. נכון? דיברנו על X בחצי. שזה דרך אחרת לכתוב שורש X, כלומר זה פונקציית שורש כזאת. נכון? דיברנו על X במינוס 1. עדיין, ה-X הוא המשתנה והמעריך הוא הקבוע, שזה פונקציה רציונלית. מסכימים? אז בכל הפרק ההוא, שבו הצגנו את החזקות האלה שהם לאו דווקא מספרים טבעיים, תמיד חשבנו על הבסיס בתור המשתנה, בתור ה-X, ולמעלה, לפי מה שישב, קיבלנו את כל הפונקציות השונות שבהן עסקנו בפרק ההוא. פולינומים, שורשים ופונקציות רציונליות. מסכימים? עכשיו אנחנו הולכים לעשות טוויסט בעלילה, לשנות נקודת מבט, להסתכל על עדיין אותו סוג של דברים, חזקות כאלה, אבל ה-A, מי שגר למטה בבסיס, יהיה קבוע, 2, ומי שגר למעלה במעריך, יהיה ה-X, יהיה המשתנה. זה הכותרת של הקליפ הזה, המעריך בתפקיד המשתנה. אוקיי? אז בואו נכתוב את זה. עכשיו נרצה לשנות נקודת מבט. לשנות נקודת מבט ולחשוב על הבסיס כעל מספר קבוע ועל המעריך כמשתנה. כמשתנה. למשל, 2 בחזקת X. ה-X יושב עכשיו למעלה. או למשל, חצי בחזקת X. בסדר? היפוך תפקידים. המשתנה עכשיו יושב למעלה. אוקיי? ובאופן כללי, על פונקציות מהצורה, F של X שווה A בחזקת X. אוקיי? לפונקציה כזאת קוראים, זו נקראת פונקציה מעריכית. כי ה-X יושב במעריך. אוקיי? עליהן אנחנו רוצים לדבר. בשביל לעשות את זה אנחנו נצטרך להרשות משהו שלא היה עד עכשיו. עד עכשיו מי שגר במעריך היה יכול להיות רציונלי. הגדרנו מה זה עבור M חלקי N, או מינוס M חלקי N, נכון? עכשיו אני רוצה ל-X הזה להרשות להיות כל X, אני רוצה ל-X הזה להרשות לו להיות מספר ממשי, אוקיי? אז נכתוב, לשם כך נצטרך לאפשר למעריך להיות כל מספר ממשי. אוקיי? אני רוצה עכשיו להגדיר מה שנקרא חזקות ממשיות. לא חזקות רציונליות, אלא חזקות ממשיות. ואת זה אנחנו נעשה בקליפ הבא. אז בקליפ הבא אנחנו נגדיר מה זה חזקות ממשיות, שבה מעריך יושב מספר ממשי כלשהו, X. מה זה למשל? 2 בחזקת פאי. זה לא כלול בהגדרות שדיברנו עליהן עד עכשיו. אוקיי? זה נעשה בקליפ הבא טיפה, בקטנה. ואחרי זה נדבר על הפונקציות האלה.
איך הן מתנהגות, איך עובדים איתם, כללים, גרפים והכל. ובהמשך נדבר גם על הפונקציות ההפוכות לפונקציות המעריכיות, שזה הפונקציות שנקראות הפונקציות הלוגריתמיות, או בקיצור לוגריתמים. זה פשוט הפונקציות ההפוכות של פונקציות מעריכיות. אז כל זה במסגרת הפרק הזה בקליפים הבאים.